לכולם, קוראים לי ענת ואני בוגרת של מעבר קליניק, ואני רוצה לשתף אתכם בכמה תובנות שהיו לי היום. אני נראה לי פעם ראשונה בחיים שלי הבנתי עד כמה אני חיה בסרט. אני באמת חיה בסרט, כי אני בטוחה שנזק של 30 שנה אני יכולה פשוט לפתור ולתקן בכמה? ב10 דקות. זה קטע, כי כאילו אני כולי הרס. כל תא ותא בגוף שלי הוא מכוון להרס כלפי האנושות. זה אולי נשמע מוגזם ומוקצן, אבל באמת שזה לא. כאילו יש הרבה אנשים מהחיים שלי שיכולים להעיד על זה. אבל בעיקרון, כאילו, אם אני אדיק רגע את הכנות שלי עם עצמי, אז אני יכולה להגיד שבאמת ב-99% מהזמן אני פשוט לא מודעת לזה. וזה בדיוק הקטע, כי כאילו היום הייתה לי סיטואציה כזאת של, פגשתי במקרה מישהי שפגעתי בה מאוד בעבר שלי. ואני מבינה שבאותו הרגע יש לי זמן מאוד מוגבל, ואני צריכה לעשות את צעד 9 שלי. אני צריכה להראות אהבה, אני צריכה לתת אהבה, אני צריכה לתקן, אני צריכה לכפר על המעשים שלי. ובאותו הרגע באופן אוטומט איזה מחשבה עלה לי? כאילו מצד אחד יש לי פה את צעד 9, ומצד שני עולה בי הטבע הזה שלי, הטבע המכור הזה שלי, שאני צריכה עכשיו לקבל, אני צריכה עכשיו להוציא ממנה משהו. וכאילו, והשילוב הזה, הבלנס הזה, הוא כאילו, הוא מתנגש, הוא לא אפשרי. אבל ככה אני חיה את החיים שלי. כאילו מצד אחד יש לי פה איזשהו משהו שכאילו אני יודעת שאני צריכה לעלות ולהתגבר עליו, ומצד שני כאילו יש משהו בקיצור, הברדק הזה, הבלגן הזה בראש שלי, ואני יודעת שכאילו, אם לא החברים שלי, אם לא התוכנית, אם לא כאילו בסוף של יום כזה, להגיע הביתה ולשבת בקבוצה ולהוציא את כל הדבר הזה ממני, להקליט את הסרטון הזה, לשתף אותו בכם, אני יודעת שאני פשוט כאילו לא יוכל לחיות עם זה, כי אני חושבת שהדבר שהכי קשה לי היום להבין זה כשהגעתי הביתה, וכאילו, והיה לי כזאת אכזבה גדולה מעצמי, כי הייתה לי הזדמנות, הייתה לי אשכרה הזדמנות לתקן את העוול שגרמתי, את הכאב הזה שגרמתי, ופתאום אני אומרת לעצמי, בונה, איך פספסת את זה? איך יכולת לפספס דבר כזה? וזה, הנה, ככה באה לידי ביטוי הגאווה שלי. כאילו, מה נראה לך? מה את חושבת? שכאילו, נזק של 30 שנה את יכולה לפתור ב10 דקות, בסרט את חיה. וכן, אני חיה בסרט הזה. וזה מעלה לי שאלה, זה מעלה לי איזושהי תהייה כזאת של כאילו, רגע, את רוצה לגרום לבן אדם להרגיש טוב כי אכפת לך ממנו, כי את דואגת לו, או כי את עושה את זה פשוט בשביל להגיד לעצמך, כל הכבוד לך, תקשיבי, את החלמת. זה קטע, אני הרבה תופסת אצלי במקומות האלה, זה דקויות כאלה מאוד קטנות, שאני מאוד שמחה שיש לי את האפשרות הזאת, שהתודעה שלי נכון להיום התרחבה מספיק כדי שאוכל לדבר ולגעת בנושאים כאלה.